אז זה מאוד משמח אותנו שאנחנו מתבטלים לדבר השם. אבל קצת רוצים לנסות לאחוז בעומק ההבנה של מה צורך להגיד שלוש פעמים ביום את אותו הדבר. ואני תמיד עונה לעצמי, ואם זה טוב אז תשובה גם לכם, שזה כמו בן אדם שאומר לאמא שלו שהוא אוהב אותה, אחרי שהכינה לו שניצל. אמא, אני אוהב אותך. אז זה משהו אחד. לעומת זאת, כשהוא נפל על הרצפה, ואמא חיבקה אותו והרימה אותו, אז הוא גם אומר שהוא אוהב אותה, אבל זה משהו אחר לחלוטין. זו פעולה אחרת לחלוטין, זו אמירה אחרת לחלוטין. וכל הזמן אנחנו בעצם אומרים את אותם מילים, אבל הרגש ומה שאנחנו מעמיסים בתוך המילים, זה מילים אחרות לגמרי. אז זה נכון שבעצם תפילת 18, זו אותה תפילת 18 כל הזמן, אבל מי אנחנו ומה 18 הזה פועל עלינו, זה משהו אחר לחלוטין. אז בתפילת שחרית, שזה תחילת היום כמו שדיברנו בפעם הקודמת, זה משהו שבא להפוך אותך להיות עומד, להיות דומם, להיות סלע איתן שאף אחד לא יכול להזיז אותו, שזה הכוח הראשון במציאות, הדממה, השקט, הנאמנות המוחלטת למי שאני באמת, אף אחד לא יזיז אותי מזה, וזה נצרך בבוקר, כי בבוקר אני ניגש אל המציאות, אני ניגש אל העולם, והעולם פועל עליי ומשפיע עליי, ואני לא נותן לזה להשפיע עליי, אני עומד כמו סלע איתן. והשלב הבא זה תפילת מנחה. תפילת מנחה תיקן אותו יצחק. והתפילה פה היא מכונה לא עמידה, כמו בשחרית ויעמוד פנחס ויפלל, אלא היא נקראת שיחה. שיחה, אומר פה הרב, זה מלשון שיח, מלשון צמח, מלשון פריחה. אז אחרי שאתה כל היום, אתה עובד ומתאמץ ומתגבר על המידות שלך ועושה כל מיני מצוות, ואתה לא מרגיש כלום, זה שום דבר לא עשה לך, לא... אתה כל הזמן בעמידה איתנה על האמת שלך ועל היציבות שלך, ואתה לא מוותר על מילימטר של מה שאתה החלטת לעשות במהלך היום. אז כל זה פועל בך וזה נכנס אליך, ורק בסוף היום, לעת ערב, אחרי שאתה ספגת מלא מלא דברים, לימוד תורה, מידות טובות, מעשים טובים, אז בסוף יש זמן לעצור ולתת לכל זה לפרוח, לגדול בך. לכן בתפילת מנחה זה לעת ערב, זה הזמן שבו הכוחות כבר שוקעים פנימה, אתה כבר מפסיק את כל העשייה, ואתה נותן לכל מה שעשית במהלך היום לפרוח. לכן זה שיח, זה שיחה, זה תפילת 18 אחרת לחלוטין, זה פועל פעולה אחרת לחלוטין, ולכן ממילא תיקן אותו יצחק, כי יצחק זה, טוב, זה עמוק, לא משנה, אני אגיד במשפט אחד, זה מידת הדין, כמו שהעץ טבוע בתוכו החוק שהוא גדל באופן מסוים, אז ככה גם באדם, מה שאתה מכניס לתוכך זה גודל, זה גודל לפי מה שאתה הכנסת, זה חוק. אז אם אתה הכנסת דברים רעים לתוך החיים שלך, אז בערב יוצאים ממך דברים מופרעים, דברים מכוערים, ואם אתה כל היום התגברת ועשית ולמדת תורה וקיימת מצוות ובין אדם לחברו וטיפחת את כל העולם הפנימי שלך, אז בערב בתפילת המנחה כל זה פורח וצומח על פי החוקיות, אם בחוקותיי תלכו כמו שראינו בפרשה, זה על פי החוקיות, זה הולך וצומח בך בצורה טבעית. אז זה תפילת מנחה, אם הרב ישראל עוד פעם לא יגיע, אז אולי נמשיך את תפילת ערבית, ואם לא, אז יש פה אין היה, אפשר להסתכל, פרק רביעי, פסקה ב' בברכות א', אז שיהיה לכולכם יום מלא בפריחה ובעשייה, כל טוב.